התקילו אותי חברים שהם בדרך. תכף נזכרתי בעקרת הבית היווניה שלימדה אותי איך עושים ספונג'ה לפילו. היום נכין מאפה סמרטוטים. יאסו! מתה על עקרות הבית האלה שממציאות דברים קלים כשמפתיעים אותך בבוקר, שאומרים לך אנחנו באזור, את בבית? כן, אני בבית, בואו. בית הדנונה שלי. זה בצק. וואי וואי. וואי וואי וואי. הרטפתי דף אפייה, למדתי את זה ממרתה, מדודה שלי מרתה. מרתה חרטה סטיוארט, סתם מרתה. למדתי ממנה שמרטיבים דף אפייה, סוחטים אותו. בכלל, אנחנו היום במלאכת הסחיטה. סחיטה זה אני. אנחנו סוחטים אותו, ואז הוא מקבל את השייפ של איזה תבנית שאנחנו רוצים. הוא לא כזה נוקשה וקשה איתנו, הוא מתמסר ואורך, ושימנתי אותו. אז זה לגבי התבנית, איזה תבנית שאתם רוצים. עכשיו אני לוקחת, לפני שאני מתחילה, דף אחד שלם. אתם רואים, הוא קצת בגוונים. הוא יושב יופי עם הנייר אפייה שלי. כאילו שמישהי כאן הפעילה מחשבה, אבל אל תטעו. ועכשיו הכיף מתחיל. יש לנו פה את הדפים שלנו. אני לוקחת סכין. צערו. אני חותכת. מחלקת לארבע. איך שבא לי, אני לוקחת לי את הדף המתוקי הזה ומכניסה אותם. הנה פעולת המכבסת עולה. הנה הסמרטוט, אחרי ספונג'ה, אופ, שחטתי, הנחתי. רואים? רואים. אחרי ספונג'ה, שחטתי. וואי, יש בזה תענוג שאני לא יכולה לתאר לכם. מגישה את זה רסק עגבניות, כאילו אני מגישה מלאו אחרי רסק עגבניות, ביצים קשות, סחוג שאני מכינה בדקה, אולי עוד כמה פצ'קוואי ליד, ומי יכולה להשאיר? תביאו את הבוזוקי. תראו, מאפה סמרטוטיקי, נכנס לתנור, 50 דקות בערך, 180 מעלות הייתי פה. אפילו בשרב הכי כבד, ידעתי שאפילו יקחב. מה זה יקחב? שהוא בתנור, תקתקתי לכם את כל היופי הזה. יש לנו פה צזיקי. נכניס עם כל הקישוטים היפים האלה לצזיקי ו... לקחתי עגבניות קשות, גררתי בבלנדוש, ריסקתי בבלנדוש, הכנתי סחוג בדקה. את הכינוחה, הכנתי כינוחה יווניקי, שזה יוגורט יווני, גריק, עם שזיפים שקרמלתי עם כף סוכר, חומה לדרך, דבש וקליתי שקדים. כל זה מחכה לנסיכת הסמרטוטים. אני לא רוצה לראות תשמעות רעש. כוחו הוא פשטידתי ולמעלה הוא קריספוס. אריסטוס קריספוס. הכי אוהבת המשולש הקטן בלי רגשות אשמה. הקטן הזה פה? תראו. תראו את סימבה. אוח, זה יופי. לא הסתדרתי. הולכת רגע את המשולש הזה, המסכנון הזה, שמת לאימא, מחפש בית. הנה. תיתם. וואו. וואו.